עבדת בדברים שממש לא מתאימים ליכולות שלך בעבר? עבדתי גם בתחומים שהם בכלל לא קשורים ליכולות. מה למשל? עבדתי בבית חולים בתור סניטר. באמת? כן. זה מקצוע ממש פשוט. זה מקצוע מצוין, מאוד נהניתי בו. באמת? אני אפילו מרגיש שזה אחת התקופות שהכי נהניתי מהם בחיים. באמת? כי היה לי הזדמנות לקשר עם אנשים. לדוגמה, בבתי חולים, רופאים, הזמן שלהם לעבוד עם חולים מאוד מוגבל, הם בדרך כלל לא מצליחים לפתח קשר אישי. אבל דווקא לי בתור סניטר היה הזדמנות לעבוד עם הפציינטים. לא הרגשת שזה לא בסדר, שאדם בעל יכולות כמו שלך עובד בדבר כזה? זה לא היה ג'וב מעניין מבחינת אינטלקט, אבל זה היה ג'וב כיף עם כל בחינה. אבל היום אתה במייקרוסופט, במחשבים. איך נראה הבית שלך? כולו מחשבים וזה? מלא מחשבים. כמה מחשבים יש לך? 6 מחשבים כרגע. באמת? מדוע אתה צריך כל כך הרבה? יש מחשב אחד שאיתו אני עובד באופן שגרתי, ועוד מחשב נייד. ולאשתי יש 2 מחשבים משלה, ויש לנו עוד מחשב בחדר שינה, בשביל לראות סרטים ולשמוע מוזיקה. אתם רואים את זה, בעצם הכל אצלכם עובר דרך המחשבים? הכל מאושרת, הכל מחובר ומאושרת כמובן. כן? כל החיים שלנו מתנהלים דרך זה. זה החלום שלך, שהכל יהיה דרך המחשב בעצם? החזון שלי זה לא החזון שלי. הרבה אנשים חשבו על זה כמובן לפניי, אבל בית ממוחשב לגמרי. לעשות אהבה גם דרך המחשב. זה, בשביל זה יש לי את אשתי, אני לא חושב שאני צריך לחשב בשביל זה, אבל... וילדים? עובדה יש הרבה קשרים. אתם חושבים על זה, על ילדים? אנחנו חושבים על זה, כן. כן? זה נראה... דבר שאתם פתוחים אליו, או שזה לא מסתדר ב... יש לנו איזשהם תכנונים, כרגע זה עדיין לא משהו סגור. כן, למה יש ויכוחים? אנחנו לא מסכימים על כל דבר, בסך של דבר. זה שאנחנו גאונים, זה לא אומר שאנחנו יודעים הכל. להיות הורי אני בטח לא יודע, אף אחד לא יסמיך אותי לזה, ואני לא יותר טוב בזה מאף אחד אחר. יש עוד הרבה דברים שצריך להכין, להתכונן, ללמוד, להתארגן. וכשנרגיש מוכנים לזה. ואם יהיה לך ילד שהוא גם כן גאון, תנהל אותו אחרת מאשר ניהלו אותך ההורים שלך? מן הסתם אני יותר מודע לזה מאשר ההורים שלי יהיו מודעים, ואני מקווה מאוד שאני אוכל לדחוף ולטפח אותו, ולתת לו להרגיש מקובל ואהוב, ונצל את ההצלחה שלו בצורה הטובה ביותר שאפשר. כן. מה זה, אתה שומר על המוח שלך, אתה מגן עליו? מה? המוח שלי זה הדבר הכי חשוב שיש לי. מה, אתה מתייחס אליו כאילו זה אתר שימור ארכיאולוגי? זה אולי ניסוח קצת קיצוני, אבל אני למשל, אני לא מעשן, אני לא שותה, אני לא משתמש בסמים ואף לא השתמשתי. לא? אני לא רוצה לקחת ולהשתמש בשום חומר שלו לגרום לי לאיזשהו סוג של... כי זה האוצר שלך. זה האוצר שלי. אז אתה שומר עליו. מוח לא יכול לגמור, מוח לא גודל חזרה אם הורסים אותו. אם אני אתחיל להשתמש בסמים או משהו אחר שיגרום לי נזק למוח. אולי זה יפתח את המוח למקומות חדשים. אני לא מאמין בזה. לא? לא. אתה יכול לומר לי את האמת? היית רוצה לחזור בגלגול חדש גם כן להיוולד גאון, או שזה חיים קשים מדי? בסופו של דבר, הייתי רוצה. היית רוצה? כן. לגאונות יש חסרונות ולא הכל מושלם. אבל בסופו של דבר היתרונות יותר גדולים מהחסרונות, וזה בדרך כלל חיים מאוד כיפים. ארז בן-ארי, תודה רבה. תודה רבה לך.